חברה שלי אומרת שמישהו באמריקה המציא תרופה נגד להרגיש לבד, והיא כבר שולחת מכתב לאחותה שתקנה מזה ארגז שלם ותשלח לה בדואר. את הטיפות מטפטפים לעיניים ותוך 20 דקות אתה מפסיק להרגיש בודד. זה עובד על איזה קטע כימי. זה בא בשני סוגי אריזות, טיפות ותרסיס. חברה שלי ביקשה טיפות. היא אולי לא רוצה להרגיש לבד, אבל גם לא לפגוע באוזון. שלום, מה תרצו להזמין? אני רוצה תה עם נאנה בבקשה. ומה את מזמינה? כלום. כלום? לפעמים כלום זה הכי טוב. היא רוצה קפה הפוך. גדול בבקשה. חשבתי אולי ניסע ביחד. הרבה זמן לא היינו שנינו לבד. הטיפות תכף יגיעו. עזבי אותך מהטיפות הפגרות האלה. בואי ניסע רק שנינו, ניסע ללונדון, או אפילו לצפון. הטיפות יגיעו תוך שבועיים. את שומעת מה את אומרת? את הולכת לעזוב אותי בשביל טיפות? Range ta banane et ton blues avant que je sois d'humeur jalouse. Cousin, la plus fraîche des news, c'est que demain je l'épouse. Alors ôte-toi de là, ma lady. Lady doesn't care pour toi, ne me regarde pas comme ça. C'est entre elle et moi, j'ai cette chance-là. Je la lâcherai pas, ne la laisserai pas filer entre mes doigts. Que tu sois volume à nous-mêmes, Casanova. Ne t'approche pas trop près de ma diva, je suis Marcel. Elle s'est Edith. Depuis que notre amour m'habite, je la sais. מה הקטע עם הטיפות האלה? זה טיפשי. מה טיפשי בטיפות שמצילות אנשים מלהיות בודדים? עולם הטיפות, מראנו ככה. יחד, טבעי, כמו שזה אמור להיות.
אתה לא תעזוב אותי, נכון? את תפוקה? למה שאני אעזוב אותך? כי פתאום חשבתי שאחרי כל השטויות שלי, ימאס לך ממני. מה קרה לך? שירה, 2 בבוקר עכשיו, אני קם עוד מעט לעבודה. בואי נלך לישון ותראי שמחר נקום ביחד. עכשיו היא שכרה דירת גג בפלורנטין ומחכה כל יום לדבר. אין לי כלום מהדואר, וגם לא חברים או אחיות בחול שישלחו לי דברים. אם היו כבר ממזמן הייתי נוסע עליהם. הייתי יוצא איתם לשתות ומספר להם את הצרות שלי. הייתי מתחבק איתם הרבה. אבל כמו שחברה שלי אומרת, לפעמים כלום זה הכי טוב. I'm gonna die of loneliness. I know I'm gonna die of loneliness. For sure, I'm gonna die.